עכשיו, זה פעם ראשונה ששיר רואה סרטון של מר קסטה. נראה לי בכללי פעם ראשונה שרואה סרטון שקשור בוורד ונצ'רס. אה, צלמת אותי? לא, לא, תמשיכי, תמשיכי, את בסדר. היא מבסוטה... איזה חדל הוא מדופק ביס בצ'יפ. מדופק ביס. עד לפני כמה דקות היא אמרה לי שהיא בכלל לא רוצה לראות סרטונים, עזבי אותי, אני מעדיפה אירועים בלייב, בואי תספרי לי עד, מעדיפה לשמוע אותך, אל תראי לי סרטונים, אין לי זמן, אין לי עצבים לשבת לסרטונים. אומרת, הכפר עלייך בשבילי, שבי תראי, אני בוחרת אותך סרטון, שבי תראי סרטון עד הסוף. אז בחרתי לסרטון של מר קסטה כי הוא המאסטר. יש מפגש כזה? אז היא מחייכת, היא עושה חיים בינתיים. אבל לפני הכל צריך משימה. מה זה משימה? אני אשלח את המשימה. אני בעיקרון רוצה, אני מתכוון כי אני אהיה להגיע. אבל זה משימה, זה נטו כאילו, קצת עם עצמך. אני אשלח, למה, אני אשלח את זה? יש לך מחר, יש לך מחר, כשאתה מגיע הביתה 20 דקות, חצי שעה, כמו אתה נושבת עם דף ו... חזק, חזק. נו, אז איך? חזק לצחוב, המאמרים אנחנו במפה. טרחת מדרדרת? נו, אז איך הייתה החוויה? חזק, חזק, אהבתי. שווה לראות סרטונים? שווה, באמת. היום מר קסטה אחד ביום, ואני מתיישרת. גם בחיים, לא רק בוורד ונצ'רס. אז זה אחו, אז אני... אנחנו נתראה בוויו. תראי אותו כמו שלא ראית אותו בחיים. יאה, זה מטורף, בא לי כבר לראות את הפרצוף שלו שם. איפה זה יהיה? אנחנו כבר נדע, עוד שבוע בבודפסט. יאללה, קשרי אליי, תעשי לי, נו, וידאו. אז התקשר, אני שולחת לך מטוס... מטוס VIP, מטוס וורד ונצ'רס.